קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. אז הגענו לקבוצה הזאת, קבוצה ממש ממש טובה, באמת יצירתית בטירוף, אבל חסר לנו שחקן אחד, השחקן שלנו להיום, השחקן שאנחנו הולכים לסקר, השחקן שדיברתי איתכם עליו הרבה והמלצתי עליו אפילו באחת הקבוצות, זה יהיה ריינר מדורטמונד. יתרון גדול זה שהוא בחינם וכולם יכולים לעשות אותו, מעניין מאוד איך הוא יהיה. נראה טוב מאוד, וזאת הגרסה הסופית שלו עם ה-84 בלנס, 93 אג'יליטי, 87 פיניש. אם אתם אוהבים תוכן כזה של סיקור שחקנים, אל תשכחו לתת בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את כפתור הפעמון, זה ממש ממש עוזר לי. ויאללה חברים, ריינר, בואו נתחיל. ריינר, אלן, אוס טוב של ריינר, פושקש, פריס. טיפה כבד, אה? ישר אני מרגיש שהוא טיפ טיפון את כבד. איך, יופי של כדור של ריינר. רונלדו, עם הצ'יפ הקטן לפלא. ריינר אולי גונב את זה? אני מת. איזה בושה. אני חושב שזה הגול הראשון, כאילו, למה הוא יצא ככה עם השוער? אז טוב. טוב. עוד כדור טוב. וואו. אז טוב, השוער. הפיזיות! יפה מאוד. אוף, זה טוב אבל. אוף, לא עם הכדור אבל הוא כבד בו זמנית, זה מעניין. וואי. היי דה ריינר! בום! יואו, פה! אמא. בום! ככה בזמן. מהם. הדור גדול! היידה! אבו! איי! זה מזעזע! איי, זה יכול להיות מעניין, היה אופסד, אבל כדור טוב, ממש כדור טוב. אבו! אבו, התקפה טובה, התקפה טובה, אסיס טוב, התקפה טובה. יואו, יש לו פצצות, אבל זה לא... אין אותו בעיטה מרחוק, אבל יש לו פצצות של החיים. זה יש לו. הטיל הזה מהרגל, זה יש לו. ריינר! ריינר! יואו!
לא טוב. וונו. ריינר, יואו! יואו! איזה סייב! וואו, איזה סייב! יואו, סיומת טובה בשמאל, סיומת טובה. סיומת טובה. לא סיומת קלה. איי, סיומת מבאסת. לא! לא בקורה. בטח, בטח. הוא פיזי מאוד, זה כן. פיזי לפחות. איך? אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. איזה ביטול ביתה. וואו. מה? הופה, פסטוף, סוף סוף. אני מת שהוא ניסה להפקיע את זה. יו, איזה מצחק, מצחק זה. ריינר. פלא. פלא רץ, פלא רץ. ריינר בוא. ריינר בשמאל! האם זה גול... האם זה שער הניצחון? גול. האם זה שער הניצחון? בוא נראה. בשמאל, יו! אה, שהוא נכנס, מאמץ כזה לתת אותו, אבל בסוף זה נכנס. בסוף זה נכנס. אין, סיומת טובה יש לו, אבל יש לו סיומת טובה. הוא כאילו נועץ אותם, הוא נותן פצצות. תגיע? וואו! זה היה טוב! זה היה טוב, איך העפנו? אל ורן! אל ורן! איך הוא העיף אותו עם הכתף? וזה היה ורן, זה היה ורן. היה טוב. נותן פצצה לרשת, הוא אפילו לא נותן ביתה רגילה, הוא נותן טיל, יש לו טיל של החיים. בום! יואו! בואו! זה טיל, זה אפילו לא סיומת רגילה, הוא פשוט נותן טיל לרשת. וואו, יש לו פצצות ברגל, באמת. הוא משגר אותם... אפילו את זה הוא מסיים בפצצה, כאילו, מדהים. אז הגענו לסוף של הסרטון על ריינר, קלף חינם, אחלה קלף שבעולם, מומלץ מאוד. קלף טוב, קלף טוב לקלף שהוא בחינם. חיסרון בעיקר שהוא לא טיפה, הוא כבד. הוא כבד מאוד, סיומת מדהימה ופיזיות ממש ממש טובה. כל השאר החיסרונות והיתרונות יהיו כתובים פה על המסך. ציון כולל 8.6. תודה רבה לכל מי שרואה את הסרטוני סיקור האלה, ובכללי את הסרטונים האלה. אל תשכחו להירשם לערוץ, תנו בלייק, אוהב אתכם מאוד. אז חברים, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.